הקהל הירושלמי מריע לשחקנים שלו, הוא מבין שהקרב הזה כבר הוכרע. רואה נגד איתי סגב. גם אוסטין דיי נזכר לגלוע 8 נקודות לשעה השנייה שלו. עשה שלושה סלים ואחרי כל סל הוא עושה פרצוף, לא יודע, משהו שם לא... גם הוא מבין שאף אחד מהסלים שהוא עשה הערב לא באמת השפיע על המשחק. נכון. סלים שנקעו כשהעסק הזה גבור. הנה די עם די ברטולומיאו שעושה לה את העבירה. אני אכניס את הכדור. היום ריבני די עבר הלאה. אני צריך לתת מחמאות הערב בצד האדום זה לקהל הזה, רק לקהל, שתי דקות לסיום משחק שבו הקבוצה שלו בדרך להפסד, עומד על הרגליים, רוקד, מריע לשחקני ירושלים.